אני לא יודע, מדוע סגרו את החנות? אין לי מה להגיד, מה הם רוצים? שאנחנו נסגור את החנויות היום, וגם ביום שישי אנחנו סוגרים בגלל המרתון. 20 שנה לטבח גולדשטיין. אבל אז מה זה קשור לסגירת החנות? אז מה זה באמת קשור? לפני 20 שנה, בעקבות הטבח שביצע גולדשטיין, נסגר הרחוב המרכזי בחברון בפני פלסטינים. כדי להפגיש את הישראלים עם המציאות בחברון, נתלו הלילה צווי סגירה לחנויות בתל אביב. כל האדם צריך לפרנס את המשפחה שלו, זהו זה. עכשיו, למה סגרו להם את החנויות? אין לי מושג. להגביל אוכלוסייה זה בכלל להשתלט עליה במשך שנים, ולהגביל אותה זה פשע בינלאומי, ממש פשע בינלאומי. רוב בעלי העסקים תלשו את השלטים, אך בקפה אלבי העבירו מסר לפלסטינים בחברון. كل الاهل بالخليل احنا بنعرف اللي عم بمر عليكم وقت مجزرة الحرم الابراهيمي تامل احنا على امل انه الاحتلال يسقط والحياه ترجع زي ما كانت وتتحقق الدوله الوحده I'm full of respect for your struggle that has been going on for a really long time and I have been to a few of the demonstrations for Shuhada Street for opening of Shuhada Street and I think that it's amazing that you don't give up None of us are free. No Israeli is truly free until the Palestinians are free.